שלום, אנחנו עם אלי גל, מנכ"ל Brain Train. בוקר טוב. בוקר אור. יש איזשהו ויכוח או דיון מתי בעצם אנחנו מתחילים להזדקן מבחינה מנטלית לפחות. כלומר, זה ידוע שהגוף ככה עד סביבות סוף גיל ההתבגרות ככה צובר עוד יותר ועוד יותר יכולות. בקצב יחסית גבוה, ומשם או שזה נשאר קבוע, או שיכול להיות שזה אפילו כבר מתחיל להידרדר בסביבות גיל 20-21. אז השאלה שלי היא לך, מה בערך התהליך שקורה במוח ככה לאורך השנים? התוצאות של המחקרים האחרונים שאנחנו מכירים, וממש מן השנים האחרונות, כלומר מחמש השנים האחרונות, מצביעות על כך שהירידה המנטלית, הירידה הקוגניטיבית, מתחילה בגילאי ה-20. זה לא מדויק כל כך לומר, לא יכול לשים את האצבע על 21 או 25, אבל זה בסוף, איפשהו באמצע שנות ה-20. לעומת זאת, אנחנו כאנשים חווים אותה מאוחר יותר. אתה מדבר רגיעה, מה זאת אומרת ירידה? מה זאת אומרת ירידה בדיוק? איך זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי בכל הפעילויות הקוגניטיביות, וכמובן שבאופן טבעי אנחנו מרגישים את זה בזיכרון, דבר ראשון, כי זה הדבר שהכי קל לנו להבחן. אם אנחנו שכחנו איפה שמנו את המפתחות, כמו שאנחנו מכירים את האמרה, או לא זוכרים את שמו של האדם שאנחנו מדברים איתו, איך קוראים לך? תזכיר לי. אז זה סימן מובהק לכך שאנחנו מתחילים ירידה מנטלית. לא צריך להיבהל, כי הירידה בהתחלה היא מאוד איטית, מאוד איטית, ולכן גם זה לא כל כך מפריע לנו. אנחנו מתחילים להרגיש... ומתי זה מתחיל להחמיר? אנחנו נוהגים לומר שבגילאי ה... נאמר ככה, 40 אנחנו מרגישים בזה, בגילאי 50 אנחנו כבר מודים בזה. יש איזה סדר אגב בפגיעה? כלומר, זה פוגע בכל התחומים, או קודם זיכרון לטווח קצר ואחרי זה לטווח ארוך, או שזה מין איזה משהו רוחבי כזה שמשפיע בעצם על כל הצורת חשיבה או יכולת חשיבה שלנו? למעשה זה משפיע על כל היכולות הקוגניטיביות ביחד, מכיוון שהמנגנון הוא מנגנון של פגיעה בניורונים, או בעצם בקשרים שבין הניורונים. ומאחר והמנגנון פוגע בעצם, אם נאמר, כמו במחשב שלך, פוגע לך בדיסק, אז כל פעולה שנעשית על ידי הדיסק נפגעת. למעשה מעניין אולי לומר שדווקא הזיכרון לטווח ארוך הוא האחרון שנפגע. כיוון שהוא אולי הראשון שלתוכו החסנו את פריטי האינפורמציה, ולכן הוא האחרון שנפגע. אבל והצורת פגיעה הזאת היא משהו כמו, השאלה אם למשל זה כמו שהגוף שלנו הרי גם מזדקן, גם השרירים, הכל ככה חווה איזה רגרסיה, אבל זו רגרסיה יותר, אני לא יודע אם זה מילה נכונה, אבל זה ממש מעין בפוטנציאל. כלומר, יהיה לי יותר קשה להרים איקס נגיד 20 קילו ביד, מאשר היה לי כשהייתי בן 20, אבל עדיין אם אני אלך מספיק למכון כושר, אני אוכל להשיב את היכולת הזאת כמובן באיזושהי מגבלה. אז השאלה אם זה אובדן טוטלי כזה, או שזה אובדן שהוא יותר ביכולות או בפוטנציאל? האובדן הוא, נאמר, ירידה של היכולת באופן כללי, אבל ניתן להחזיר אותה, וזה ה-good news. ניתן להחזיר אותה על ידי אימון, על ידי התנהגות, שינוי התנהגות, על ידי פעילויות שונות. כלומר, ואנחנו יודעים היום שזה גם כן משהו מה-10 או 15 שנה האחרונות, אנחנו יודעים שניתן להחזיר יכולת קוגניטיבית, ניתן לשחזר אותה, ניתן להביא אותה למצב הרבה יותר טוב מאשר אילולא היינו מאמנים את המוח, או נאמר, מתנהגים איתו באופן כזה שגורם לו להחזיר חלק מהיכולות. וזה, במובן הזה, זה מאוד דומה ליכולת גופנית, ואתה יכול לראות אנשים בני 60 עם כושר גופני מצוין, ועל ידם יש פדלאות בני 25. אז מה שאתה אומר בעצם זה שגם אפשר אפילו להגביר, להגיע מעבר ל... כלומר, אפשר להגביר לעבר למה שאנחנו יכולים, או שמה שהיינו בעצם. כלומר, אנחנו יכולים להשיג את הזקנה,
במילים אחרות. אם אנחנו מתאמנים מספיק טוב, כלומר אני יכול להגיד אני בן 40, אם אני מתאמן מספיק, כפי שאתה אומר, במכוני המוח, אז אני יכול להגיע ליכולות שהן היו גבוהות יותר מאשר היו לי 5 שנים קודם. כן, התשובה היא כן, לא תמיד זה קורה, אבל בהחלט אם תעסוק בפעילות קוגניטיבית מאתגרת, יש אפשרות להגיע ליכולות שהיו, או שהן טובות יותר מאשר מה שהיה לפני מספר שנים. אוקיי, ושאלה אחרונה, כי ככה אנחנו קצרים בזמן, האימונים האלה זה משהו שהוא, למשל כמו מכון כושר שמספיק שאני אעשה נגיד 5-10 דקות ביום, או שזה משהו שהוא הוליסטי יותר וכרוך באמת באיזשהו אימוץ של אורח חיים בריא במרכאות לצורך העניין הזה? התשובה תהיה קצת פחות קצרה. היכולת לאמן את המוח היא נמצאת בהרבה מקומות. אפשר לאמן את המוח במכון, אפשר לאמן אותו בבית, אפשר לאמן אותו על ידי שינוי של אורח חיים, אפשר לאמן אותו על ידי פעילות כמו משחקים מאתגרים, אפשר לאמן אותו על ידי פעילות, והתוצאה הסופית היא כמובן השילוב של הכל, וזה דומה לכושר גופני. יש מי שהולך, אגב אני לא מכיר מישהו שמתאמן כושר גופני 5-10 דקות ביום וזה עובד לו, אני לא מכיר גם מכון כזה. אבל השריר אחד. מה? השריר אחד, כן, של הפה. אם אתה מפתח. כן, כן, זה רובנו מאומנים. כן, זהו, זה יותר קל, במיוחד ליהודים זה יותר קל. אבל... כן, לשריר מאוד מפותח. כן, אז גם מי ש... אוקיי, בסדר, התשובה... כן. זהו, אתה פשוט תסיים את המשפט, כאילו הנקודה הובהרה. בסדר, אני אומר, גם מי שמתאמן במכון כושר גופני, אם הוא הולך בנוסף לזה, או רץ פעמיים בשבוע בפארק, אז הכושר שלו יותר טוב. בסדר גמור, יופי. תודה רבה לך. על הדבר.